אפרופו טעויות, אחד הדברים שאני גם יועץ ארגוני, אני רואה בארגונים, הייתה פה איזושהי תקופה של פנטזיה, גם בישראל ובכלל בעולם, בתקופת הבועה, בחור צעיר בן 25-6 היה הולך לישון בתור ראש צוות פיתוח, מתעורר למחרת בבוקר VP R&D של 400 אנשים, כי הייתה פה צמיחה מטורפת והבועה התנפחה. אנחנו יודעים שניהול, כמו גם מנהיגות, זה סיפור בעיקר של ניסיון. כמובן שצריך כישרון וצריך חשיבה וכולי, ולא במקרה זקן השבט, זה מושג, ראיתי את זה הרבה אצל הבדואים, נותנים הרבה מאוד כבוד לזקנים, כי יש להם ניסיון חיים. אז עשית איזושהי דרך, מאוד היה מעניין אותי לשמוע, שאתה מסתכל ככה בפרספקטיבה, מה בתחום של האימון, איזשהו אלמנט או איזשהו נושא שהתחלת להיות מאמן, לא כך ייחסת לו חשיבות, והיום אחרי הניסיון שצברת, אתה אומר וואלה, זה דבר שאם הייתי אז יודע את זה, הייתי מצליח הרבה יותר, ולהפך. איזה דבר שבהתחלה נראה לך נורא חשוב, ועם השנים גילית שבעצם הוא הרבה יותר מינורי. קודם כל, לשמחתי, ואני אומר את זה בכל הצניעות, אני הייתי חלק מהמערכות שכמעט ותמיד הצליחו. אז אני לא יודע אם הייתי מצליח יותר או פחות. זה ביצעת הנקוד, אולי זה בגללך. זה שאלה שאני שואל כל הזמן. למשל, דיברת על כימיה, שזה מרכיב מאוד מאוד חשוב בדינמיקה של הספורט הקבוצתית. אבל מה בא קודם? כימיה והצלחה, או הצלחה שמייצרת כימיה? זו שאלה שאני שואל מהיום ראשון שאני נכנסתי לתפקיד, וספציפית לשאלה, שאני התחלתי לאמן בגיל 33.5, קודם כל הייתי הרבה יותר צעיר, הרבה יותר. אני בעצמי בדיוק סיימתי קריירה של כדורסל מקצועני, הייתי שחקן רק 6 חודשים לפני כן, ויצא לי שחלק נכבד מהשחקנים שהייתי צריך לאמן אותם, הם היו למעשה הטימייט שלי, הם היו החברים שלי. היינו רגילים להשקיע ולהזיע וללחם ביחד בשדה הקרב, ולאחר מכן ללכת לבר וללחם שמה. אז אני בהתחלה הייתי ידוע ובהחלט הרגשתי כאחד משלהם, כי אומרים את זה באנגלית, יש את המושג players coach. אתה יודע, בדרך כלל מה זה אומר? זה המאמן יוצא ושותה בירה עם השחקנים, מבלה איתם, מדבר איתם כל הזמן או כל דבר, ממש לא מפריד את עצמו כמעט ובכלל מהאופן שבה הם חיים. ועם השנים, גם בגלל שהתבגרתי וגם בגלל ש... החלפתי קבוצות והגעתי למקומות שונים במדינות שונות שלא היה לי כל קשר, לא עם השחקנים ברוסיה איפה שאימנתי באופן מקצועי, לא באיטליה, לא בטורקיה, לא ביוון, אז באופן טבעי ההוואי שלי והחיים שלי התרחק מזה של השחקנים שלי. אתה בעצם מדבר על הדיסטנס? אני מדבר על דיסטנס. למרות שאני כמאמן וכמנהיג, אני לא נוקט באיזשהו דיסטנס כוונתי, בכוונה, כאילו, אני לא מאמין בזה. אני חושב שאתה בונה אוטוריטה ואתה בונה את המנהיגות שלך דרך הדברים שאתה יודע, דרך הפילוסופיה שאתה מצליח למכור לעובדים שלך או לעובדים שלך. וכמובן האנושיות שאתה מפגין כי אחד שמפקח או מפקד על אנשים. אבל היום אני הרבה פחות קשור עליהם באופן יומיומי, וזה טוב, כי זה מתאים. אתה צריך להתאים את עצמך למערכת שבה אתה נמצא, גם על פי העובדות בשטח. אני כבר לא אחד משלם, אני בהחלט שנים לא משלם. ואני עושה את זה, אני חושב, בצורה שונה ובצורה יחסית טובה, כי יחסים יש לי, אבל הם שונים. אוקיי. ויש משהו שפעם הקפדת נורא לעשות אותו, והיום אתה כבר מבין שהוא...
כן. היום, ללא ספק, אני מנהל הרבה הרבה יותר טוב. כשהתחלתי, כמו רוב הילדים שלנו, חשבתי שאני יודע את הכל. פשוט הרגשתי שאני השולט והשליט, ואני צריך גם להשתלט על כל דבר וכל דבר, והייתי סנטרליסט באופן מובהק, ולא הקשבתי מספיק טוב, ולא הייתי קשוב מספיק. תומר, ולא... למדת שהחוכמה נמצאת גם למטה. לא רק למטה, מסביב לכל מקום. לא ידעתי להטיל סמכויות בצורה טובה ונכונה. איבדתי המון המון משאבים אפשריים, אנושיים, שיכולתי לנצל אותם, ולנצל אותם לטוב. כי אני בעצמי לא הייתי כנראה מספיק בטוח בעצמי, על מנת לשחרר קצת, על מנת לעזר קצת יותר. אני הייתי עד היום קצת אובססיבי ועובד בצורה כזאת שאני יכול לבוא להגיד, אני באופן טוטלי לא מאמין במזל, הכל אני אחראי, או לפחות אני יכול לשלוט לפחות בכל דבר שכן קשור עליי, אבל אני לא ידעתי לתת לאחרים לבוא לידי ביטוי מספיק, לעזור לי מספיק, לקחת על עצמם סמכויות ואחריות שיכולו בסוף של דבר לשרת אותי בצורה יותר טובה. ואת זה אני חושב שהצלחתי לעשות עם השנים. יש פילוסוף רומאי, קראו לו סנקה, שאמר בערך לפני 2000 שנה שמזל זה מצב שבו הכנה מוקדמת פוגשת הזדמנות. Right. That's right. When preparation meets opportunity, אני מאמין בזה, כן. זה בעצם מה שאמרת, זה בסדר מבחינתך ש... אגב, מה אמר פרויד, לא פרויד, איינשטיין? הוא אמר... שאלוהים נמצא בפרטים הקטנים. Right, אלוהים נמצא בפרטים, נכון. או שהוא אמר, that's luck is God's way of staying anonymous. אני חושב שהוא אמר משהו כזה גם, תסתכל. ככה זה מאפשר לו להישאר אנונימי, כן. איך זה עוד פעם כנראה? כן, מזל זה הדרך שבה אלוהים נשאר אנונימי, כן. אני אתן הזדמנות לפני שככה נגיע לסיום לקהל לשאול שאלות, זה בסדר מבחינת? לא חשב שמאמן כדורסל חושב על הדברים האלה, נכון? תגידו את האמת. לא. הייתם מאמן, מטומטם, עומד על הקו, עוד פעם זה אשתי, זה... אנחנו מסבירים... למדתי לנצל את המשאבים יותר טוב, הכנסתי קצת שכל למשפחה, זה מרחיב את האופקים, זה נורא חשוב. בבקשה.